רבותיי, לכל הנוכחים, לכל עם ישראל הקדוש, לכל הקבוצות, ברוכים תהיו, שפע ברכה והצלחה. היום סיפר לי איזה מישהו שהוא נמצא באיזה יחידה, פרשתי אותו לפני חודש, פרשתי אותו עוד פעם. כמה תודות הוא אומר, כמה תודות הוא אומר כל הזמן שהוא נמצא, שהוא אחרי פעולה הוא נמצא בחיים. ככה, במקרה ראיתי אותו. כמה הוא מודה לקדוש ברוך הוא, שכל שנייה ושנייה שהוא חי, כל אחרי פעולה שהוא עושה, אני חושב שזה מסתערבים או משהו, אני לא יודע בדיוק, אבל כל פעולה שהוא עושה, כמה הוא מודה להשם, וכמה הוא כל הזמן מודה ומודה, וכל שנייה שהוא הולך בשטח של האויב, כמה הוא מודה לקדוש ברוך הוא שהוא עובר על כל... מה זה, זה צדיק. אז אנחנו צריכים לדעת, קודם כל, שהקדוש ברוך הוא נותן לנו לקום בבוקר, כמה תודות אנחנו צריכים להגיד לו, ריבונו של עולם, תודה. ומי שקם בריא, בכלל צריך להודות, כי הכל משם זה אקסטרה. ומי שמניח תפילין, ברוך השם, צריך להודות להשם ולרקוד כל היום. תראו כמה מצוות עשינו מהבוקר, קמנו ואמרנו ברכות, מי שקם, כן, מי שלמד בלילה אשריו, מי שלא, אז גם קם בבוקר, ברכות השחר, ואחרי זה אמר את כל, הניח תפילין, תראו כמה מצוות, ואחרי התפילין הוא התחיל למלמל את אותיות התפילה, ובנטילת ידיים לא אמרתי, ואשר יצר, ותראו כמה מצוות יהודי יכול לעשות בשעה, שעה וחצי. וגם לימוד תורה, חלק אמרו פה תהילים אחרי הזה, ושתיים יקרא לך תרגום. תראו כמה מצוות בן אדם עושה, לא מבין כמה אותיות הוא מעלה. רבותיי יקרים, צריך לדעת רבותיי. אנחנו נדבר קצת דברי אמונה כדי שנעבור את היום הזה. צריך לדעת רבותיי מתוקים, כל הצערות והיסורים שעוברים על בן אדם, זה הכל בחשבון צדק. הקדוש ברוך הוא עושה רק אמת. הכל חשבון צדק. ממנו, מקודש הבריך הוא יתברך. ואפילו מה שעובר עליך מבן אדם אחר, בא עכשיו איזה מישהו עשה לך מה שעשה לך, שכן צעק, הוא בוס, אני יודע איך קוראים לזה, בוס קוראים לזה, בעל, אני יודע, בעל החנות, או מי שאחראי עליך בעבודה, לא יודע מה זה. אז תדע כל מילה מהקדוש ברוך הוא. אין, הכל מהקדוש ברוך הוא בכוונה עמוקה. קודש הבריך הוא יודע מה הוא עושה. לכן אל תתרעם על שום בריאה. רק שאשתך עושה לך פרצוף, או בעליך עשה לך פרצוף, אל תרמי עליו. זה קודש הבריך הוא מפעיל אותו. השכנה לא עשתה, לא יודע מה עשתה. זה לא היא, זה הקדוש ברוך הוא. צריך להבין את זה הדק היטב. הדק היטב, לברוח רק לקדוש ברוך הוא. אדם כזה, תדעו לכם, אדם כזה זכה בכל הקופה. רואים, הוא יראה את הסרט אחרי 120 שנה, הוא יבין שהוא עשה איזה... איזה גדולה הוא עשה פה. איך כתוב? בירושלמי ברכות, פרק ת' הלכה א', אם באה צרה על האדם לא יצווח, לא למיכאל ולא לגבריאל, ולא יתרעם על הבן אדם בכלל, זה בכלל לא מדברים. אלא אל הקדוש ברוך הוא, ילך לפני הקדוש ברוך הוא, ולדעת ריבונו של עולם, אני יודע שכל הצרות, וכל הייסורים שעוברים עליי, זה הכל לטובתי, הכל לטובתי, למה אתה נמצא שמה? ואתה מסתתר בתוך הצערה הזאת. איך אמרו בתנא דבי אליהו, ברב הפרק י"ח, אמר הקדוש ברוך הוא בכל צער וצער שיש לישראל, בין בכלליות ופרטיות, אני עמכם, אני עמכם, אתם יודעים מה זה? שנאמר בכל צערתם לא צער. לכן רבותיי יקרים, תראו, יש כל מיני צעות בישראל שעוברים עליך, רק עם הקדוש ברוך הוא תדבר. תפרוס לפניו את השיחות שלך. תספר לו כל מה ש... כמו שמספר לאבא שלו. או איש אל ראהו. ריבונו של עולם, אני רוצה לחזור בתשובה. אני יודע שאתה עושה הכל בשבילי. אני יודע שכל הצערה הזאת שהבאת עליי, זה הכל ממך יתברך. תראי לי את הדרך לחזור בתשובה. תן לי את הבן אדם הנכון, את הרב הנכון, שיחזיר אותי בתשובה, שיחזק אותי. עיקר התשובה זה רבותיי, לשוב אל האמונה הקדושה. שיגיד ריבון של עולם, אתה מחיה את הכל, מהווה ומקיים את כל המציאות. ואתה עושה הכל. בלעדיך אין שום דבר.
לדעת שהכל ממנו בהשגחה פרטי פרטי. זה נקרא שלמות התשובה, שחוזר לקדוש ברוך הוא, ויודע שאין שום טבע ומקרה. אף אחד לא מציק לך אם למעלה לא לוחצים על כפתור ומציקים לך. הבעלך לא יציק לך, ואשתך לא תציק לך אם לא לוחצים על כפתור. כי אתה צריך לחזור בתשובה. לכן אמרו חמנו הקדושים רבותיי, בן אדם בדרש תנחומה, בן אדם כיוון שמגיע לו צרה ועושה תשובה, הקדוש ברוך הוא מצילו, ואם לאו, הקדוש ברוך הוא מביא עליו עוד צרה. לכן אין שום חוכמה רבותיי, אין שום עצה, ואין שום תבונה נגד השם, רק לחזור לקדוש ברוך הוא בתמימות ופשיטות. ולדעת שכל מה שעובר עליך, כל מה שעובר עליך, הוא יתברך, מסתתר בתוך מה שעובר עליך. ואם תזכה למצוא אותו יתברך בתוקף כל הצרות והאיסורים והמחרובים שעובר עליך, אז די, רק על ידי אמונה ברורה אמונה ברורה ממש תזכה לצאת מהצרות. כי כך אמר קודש הברוך הוא בעצמו, כן, קודש הברוך הוא אמר לישראל, אם ראיתם שהצרות מכסות אתכם ונכנסתם לאמונה, אז תדעו לה שמיד אתם נגאלים. דווקא שמסובבים אותך הרבה צרות, ואתה בורח לקדוש ברוך הוא, ואתה ממשיך את ההצעה על עצמך, את קודש הברוך הוא ואת השכינה שלו, ואתה יודע שזה הוא, ואתה בדרך לעבודה מדבר, מה שהם אשתי עשה לי ככה, או הפוך, לא חשוב. רק אז רואים ניסים וישועות, ישועות אבל גדולות, בעיקר רבותיי, שזה יהיה בתוך הלב באמת, בלב טהור. יהיה רצון שתזכה בזאת השם, לחזור בתשובה, תזכה לחיים טובים, תזכה לאהבת ישראל, תזכה לדעת שכל מה שעובר עלינו, זה קודשי בריך הוא, אמן כן יהיה רצון.